מגילת רות לילדים, כתבה ריקי זקן. ימים קשים בארץ, ימי רעב, והאיש אלימלך לקח את אשתו ושני בניו לגור בשדה מואב. כעבור זמן לא רב, יום בהיר אחד, אלימלך עזב, אלימלך לא שב. נותרה אשתו נעמי עם שני הבנים. עברו הימים, גדלו שני הבנים. האחד נשא לאישה את עורפה, השני נשא לאישה את רות. עברו השנים, ויום אחד בעיר עזבו הבנים, עזבו ולא שבו עוד מהמרחקים. נותרה עמם נעמי עם שתי חלותיה, רות ועורפה. חשה נעמי בצער, כי באמתחתה לא נותר דבר עבור חלותיה המלאות חיות, עורפה ורות. קרבה נעמי אל הקלות, נפרדה מהן ובעיניה דמעות. עורפה הלכה לה לדרכה, ורות בנעמי דווקא. ביקשה רות מנעמי להישאר עמה, ביקשה רות מנעמי, אנא, אסכימינה. כי אל אשר תלכי, אלך, ובאשר תליני, אלים, אמרה רות לנעמי, אנא אסכימי, ואשאר איתך, תמיד. נעמי ורות, יד ביד, עזבו את שדה מואב, והגיעו לארץ, ביחד. ובארץ זמן קציר, ואיש גיבור חיל ניצב בשדות על הקוצרים. הלכה רות לשדה ללקט שיבולים, פגשה את האיש וחששה. האיש שמו בועז, והוא שמע על טוב ליבה העז. הוא שמע על חמלתה, כיצד דבקה בנעמי חמותה, ולא עזבה אותה. אמר בועז לרות, עם טוב לב שכזה, אל תחששי, צאי אל השדה. לקטי שיבולים ושעורים, מזה ומזה, אמר בועז לרות, אני ידידך. עודתה רות לבועז והלכה ללקט בשדות הרחבים. עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים.